קערת ליל הסדר, כתבה ריקי זקן. אל קערת ליל הסדר ניגשתי, שישה מאכלים מצאתי. מרור ומר, ואנו נזכרים שעם ישראל במצרים היו עבדים למצרים והרגישו מרירים. כרפס טבול במים מלוכים, אנו לא שוכחים את הדמעות המלוכות שבכו עם ישראל במצרים. חרוסת דביקה כמו מלט, מזכירה ומסמלת איך עם ישראל עבדו במצרים עבודת פרך ובנו ערים למצרים. זרוע של עוף מבושלת היא לא נאכלת, רק מזכירה כך היה, עם ישראל יצאו ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה. ביצה ושני תבשילים מזכירים את בית המקדש שהיה בירושלים. ובקערה באמצע יש מצה. מצה דקה שטוחה מזכירה את הבצק שלא הספיק לטפוח, רק ממצרים הם רצו לברוח מהר מהר ובכל הכוח. קערת ליל הסדר מזכירה ומספרת איך עם ישראל יצאו ממצרים, מעבדות לחירות. ההבדל בין לחם למצה, כתבה ריקי זקן. עם ישראל נחפזו ממצרים לברוח, הבצק שהכינו לא הספיק לטפוח. עם ישראל לא השתאו את הבצק המפו כמו שהוא. וקיבלו מאפה דק ושטוח ולא לחם תפוח, הם קיבלו מצות. כשהבצק מוכן ומקומח, מכסים אותו ומחכים עד שהוא יתפח. ממתינים שעה או שעתיים, והבצק עולה עד גדתיים. אופים ומקבלים לחם ומאפים. עם ישראל נחפזו ממצרים לברוח, הבצק שהכינו לא הספיק לטפוח. כך ובזאת לדרכם לקחו מצות.
שמות חג הפסח. כתבה ריקי זקן. את חג הפסח חוגגים בעונת האביב. נקרא לפסח גם חג האביב. בחג הפסח את הלחם המצות מחליפות. נקרא לפסח גם חג המצות. חג הפסח, כי פסחה מעל בתי עם ישראל האחרונה במכות, מכת בכורות. והם יצאו ממצרים, מעבדות, על כן נקרא לפסח גם חג החירות. חג אביב זורח, חג פסח, כשר ושמח. עשר מכות מצרים. עשר מכות הביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ואלו הן: דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות, ויציאנו אלוקים ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. האפיקומן, כתבה ריקי זקן. שלוש מצות בקערת ליל הסדר מונחות. נחת
נחתוך את האמצעית, נקבל שני חצאים. חצי מצה נשאיר, את החצי השני נסתיר, נקרא לו אפיקומן. וכשליל הסדר נגמר, נשאר ילד אחד מאושר, שמצא את החצי השני של המצה. זה שהוסתר, נקרא לו אפיקומן. מצה דקיקה, לפסח מחכה, כתבה ריקי זקן. מצות דקיקות, לחג הפסח מחכות, לקשט את השולחן, להחביא אפיקומן. מצות קשות, בחג הפסח מרעישות, מצה מרובעת או מצה עגולה, לאכול מצות בפסח זה נפלא. בשעה בא כל אחד רואה את עצמו, כאילו הוא יצא ממצרים, ולכבודו נקרא ים סוף לשניים. כך לא נשכח, הבצק לא תפח, יצאה מצה דקיקה, לחג הפסח מחכה.